התכנסנו כאן היום כדי לחנוך את מרכז הלמידה הראשון מסוגו בארץ, מרכז הלמידה הציוני אקולוגי ייחודי, שהוקם על ידי האגף לחינוך ולנוער של קק"ל כאן באשכול הפיס, למען ילדי יוקנעם והסביבה. במוצגים השונים במרכז יש תנועה מתמדת בין מקרו למיקרו, בין המעורבות והמחויבות האישית של כל תלמיד, ובין חשיבות פעילותה של קק"ל לפיתוח בר קיימא למען הדורות הבאים. אני מזמין את ראש עיריית יוקנעם, מר סימון אלפסי, ואת מר אלי שטנצלר, לגזור את הסרט. בבקשה. מאוד שמח שהיום אנחנו חונכים מרכז למידה, מרכז ציוני אקולוגי, ואני רוצה קודם כל להודות ליושב ראש קק"ל, ליושב ראש עמית ולהנהלת קק"ל על התרומה שלהם ועל העשייה שלהם ועל היוזמה להקים מרכזים כאלה ביוקנעם ובכל הארץ. אני חושב שזה יביא אלפי ילדים ללמוד על ציונות, ללמוד על ארץ ישראל וללמוד על קרן קיימת לדורותיה. רגע מרגש בשבילנו להיות פה ולחנוך מרכז למידה ציוני אקולוגי שמסכם פעילות מעוף ונותן מעוף להמשך בעתיד. אנחנו ניסינו לשלב כאן חושים שונים על מנת שהחניכים ייחשפו לפעילותה של קק"ל באמצעות כל מיני שלבים שבהם אותו הם מפעילים באמצעות חשיבה, רגש ועשייה. אנחנו נותנים להם כאן כלים להכיר את הפעילויות של הקרן הקיימת לישראל באמצעות צפייה בסרטים, דיון דילמה, מגע, משחקי דיון, משחקי דילמה, וכל הדברים האלה מאפשרים לחניכים לבוא ולהזדהות עם התכנים שאותם אנחנו מייצגים. חיים, חיים, חיים.